טוב, אז ברוכים הבאים לפודקאסט. אני כל פעם מארח פה באדם חדש, באדם מעניין, באדם שעשה הישגים משמעותיים. היום אני נמצא כאן עם אלכס גורבצ'וב. הולך להיות לנו פרק מאוד מעניין. הבן אדם הזה, אני זוכר אותו, באמת, לפני כמה שנים שהתחלת, העלית רק סרטונים כאלה מול הלוח לבד. שנה וחצי, אבל בסדר. כן. שנה וחצי זה? כן. וואלה, יפה, אתה היית מההתחלה, לא ידעתי. זכרתי בראש כזה כמה סרטונים שאתה לבד ככה על הלוח. כן. ופתאום עכשיו אני רואה שלא מזמן עשית ממש הרצאה גדולה והגיעו הרבה אנשים, וככה ראינו שיש לנו חבר משותף, אז ככה כן. דיברתי איתך ואמרנו בוא נעשה איזה פרק עבורכם. אז קודם כל, כל הכבוד על זה, אני רוצה להגיד, לשתף אותך, שאני מכיר הרבה אנשים שהם במסע הזה להרצאות ולהתפתחות אישית ולהגיע לעולמות הגדולים, וזה מאוד מאתגר היום. כן. ובאמת הבאת הישג מאוד משמעותי שם, ואז מה קורה? תודה, קודם כל, ברוכים הנמצאים, תודה על ההזמנה, איזה כיף, ויאללה, בוא נתחיל. יאללה, בוא נתחיל, אז עשיתי לנו כמה שאלות, יש לנו משהו חשוב. כן. הטייטל שלך, מהנדס מחירות, לא רציתי לגנוב לך את ההסבר, לא רציתי לגנוב לך את ההסבר על זה, אז בוא נשמע, כי זה הסבר מאוד טוב שהסברת לי אותו. זה לא אני, זה לוקס, האיש מיתוק שלי, מקבל פה עכשיו חסות בחינם, אבל כל הדברים האלה זה הוא. כאילו, רצינו ללכת על משהו שונה, אתה יודע, כולם יועצים וכולם מנטורים וכולם זה, מהנדס מחירות. שמה זה בעצם? בוא תסביר לנו. מה מהנדס עושה? מה תפקידו? בונה, מתכנן את ה... כן, כל אחד לוקח את זה לאיזה קונוטציה שהוא רוצה, זה לא באמת משנה לי. כל אחד מדמיין את זה בצורה שונה. העיקר זה... השאלה איך אתה מציג את זה ואיך זה מתייחס לזה. העיקר שזה נטמע להם בראש. העיקר שהם זוכרים. כי אתה מבין, מהנדס מחירות זה משהו שזוכרים. היועץ מחירות, או מנטור למחירות, או מאמן מחירות, אתה אומר, הלכתם פה על הקטע של השונה, שזה לא, שזה לא עוד אחד, זה שונה. כי זה נתקע לכולם, תמיד שמישהו רואה את זה בסטורי או משהו, מהנדס מחירות מגיבים לי, למה מהנדס? מה זה מהנדס? זה עושה משהו. אז מעכשיו אני קורא לעצמי קבלן לעמידה מול קהל. כן. ישר יתפוס ככה. אבל יפה, זה טוב, זה טוב ככה, תמיד חייב להיות שונה, במיוחד בתחום שלנו וברשתות. טוב, אז בוא נתחיל ככה, ניכנס לשאלות המעניינות שרשמתי לנו לפני הפרק. ממש בקצרה, כי אני יודע, אמרת לי ש... בהרבה פודקאסטים כבר סיפרת את הסיפור האישי ולשת אותו ויש אותו בעמודים שלך וביוטיוב ובכל מקום. כל רשת. אז בקטנה שניתן פתיח, הגעת לתחום המחירות בקצרה. אז קודם כל אני היום בן 28, מהנדס מחירות במקצועי. היום יום שלי, מי שלא הבין עד עכשיו, זה בעיקר מסתובב בי-טו-בי, חברות, עסקים, סוכנות ביטוח, משרדי תיווך, מזמינים אותי להדרכות הכשרות. איך התחלתי מחירות? גיל 22, כמו כולם, אחרי שאתה יודע, אתה לא סיימתי צבא, כן? לא סיימתי בגרות, אבל מצאתי את עצמי בגיל 20-21 כזה, בלי בגרות, בלי צבא. מה אני עושה עכשיו? ומתחיל לחפש. כאילו, מה האופציה היחידה במדינת ישראל? בלי צבא, בלי בגרות, להרוויח, רק מחירות. ומתחיל לחפש עבודה במחירות, גיל 22 מתחיל לעבוד במחירות, גיל 24 כבר פותח מוקד משלי. שנתיים. כן. אפילו פחות, מה שמצחיק, דיברתי על זה פעם אחת בסטורי, שהייתי רק שנה נציג מחירות, זאת אומרת, יש לי יותר ניסיון בתור בעל מוקד משלי, ובתור אלבמות והרצאות והדרכות וביטובים, מאשר כנציג מחירות, שזה מצחיק. אז גיל 24 פתחתי מוקד משלי, גיל 25 כבר מחזור מיליון... מה מחרת במוקד שלך, שפתחת את המוקד שלך? עשיתי עתק הדבק של אותו מוקד שעבדתי, מחרנו בעיקר קורסים דיגיטליים, היא באמזון, שוק ההון, נדל"ן, כל האלה. עבור עסקים שפנו לשירותים שלך. ותוך שנה מחזור מיליון שקל, תוך שנתיים 4 מיליון, גיל 25 סוגר לי משליט המשכנתה, גיל 26 קניתי דירה, גיל 27 התחלתי לעלות תוכן ברשתות החברתיות, לפני שנה וחצי, וגיל 28 כבר התחלתי לעשות הרצאות גדולות, 450 איש, והגענו עד הלום. זה ממש ממש בקצרה, חבר'ה, מי שרוצה את הסיפור המלא, ויש שם ספוילרים של דיכאונות וניסיונות התאבדות, ובלי בגרות, בלי צבא, לכו לפרופיל אינסטגרם שלי, יש שם את הסרטון המלא, 6-7 דקות, לכו. כן, כן, הפעם אמרנו להתמקד במשהו מיוחד, בדברים אחרים, מעבר לסיפור שהרבה מכירים. או בכל פודקאסט שני ביוטיוב שתרשמו את השם שלי, יש את הסיפור הזה, אז לכו, תשמעו. כן, זה יש לכם בהרבה מקומות. כן. אז בואו נתקדם לשאלה הראשונה, אחרי שקצת הכרנו ככה. בתחילת הדרך, בטוח שלא הגעת למחירות על ההתחלה והכל ישר עבד, היו אתגרים ודברים שפגשו אותך. איזה אמונה מגבילה, אתה זוכר שהיה לך ממש קשה להיאבק בה בתחילת הדרך בתור איש מחירות, ואיך זיהית אותה? אתה מדבר על הנציג, על המוקד, על עכשיו אינסטגרם. על תחילת הדרך במחירות. הדבר העיקרי זה העניין של הקורבן אחראי.
כל הזמן הייתי קורבן, ואכלו לי, שתו לי, וכולם דופקים אותי, והלידים חרה, מנהלים חרה, היום ככה, היום זה, הנציגים, כולם מפריעים לי. יש את זה גם בסיפור המלא יותר הזה. זה בעצם הנקודת המפנה. ברגע שהתחלתי לקחת שליטה ואחריות ואמרתי, אוקיי, רגע, מה החלק שלי בעניין? זאת אומרת, איך אני משפר את עצמי? כי עובדה שיש פה אנשים שמוכרים, אם אני עכשיו יושב במוקד, ויש פה אנשים מימין משמאל שעושים 15-20 אלף, למה אני לא יכול? הם מקבלים את אותם לידים, יש להם אותם מנהלים, אותה אווירה, אותו מוקד, למה הם ואני לא? ברגע שהתחלתי לשנות את הפוקוס, זאת אומרת, על עצמי, מה אני עושה, איך אני מתקן, איך אני משפר, איך אני לוקח שליטה ואחריות, שם כאילו היה נקודת המפנה. מעניין, אתה אומר ש... זה בעיקר להעביר את המקום הזה לאחריות, במקום להאשים כן. את כל המסביב, אני... כן. אני צריך להיות הכי טוב. מגיע ליליד, אני צריך להיות הכי מוכן אליו. מה אני עושה? מה החלק שלי בתפקיד פה? כן. מעניין מאוד. ומהאנשים שעברו איתך ככה תהליכים, ועברת הרבה אנשים בתחום המחירות במיוחד, איזה אמונה מגבילה הכי נפוצה אתה מכיר? כל הסטיגמות על אנשי מחירות, שהם כל הזמן מפחדים שזה כאילו לדחוף, ואגרסיבי, ופוש, ורמאים, ושקרנים, ונוכלים, וכל הסטיגמות וכל המילים האלה. וזה ממש לא ככה. אני תמיד אומר לכל החבר'ה שלי, כל בעל עסק הוא רופא. אתם, בן אדם מגיע לכם עם בעיה מסוימת. יש פתרון, תן לו פתרון, זה כמו רופא, בן אדם מגיע לך עכשיו, אתה נותן לו משחה, כדורים, אנטיביוטיקה, לא משנה מה, נכון? אתה לא דוחף, אתה לא זה, כי בא, אתה בדקת אותו, הבחנת, שאלת שאלות, כמה זמן זה ככה, מה ניסית, לא ניסית, אם אתה עכשיו בא אליו עם חום או לא משנה מה, ואז נותן לך פתרון. אז מה ההבדל? אתה בעל עסק, לא משנה באיזה תחום, לא משנה באיזה נישה, מאמני כושר ומתווכים וביטוח ומחירות ועמידה מול קהל, ולא משנה, אנשים מגיעים, כי יש להם בעיה מסוימת. ואתה הרופא שלו, אתה הפתרון שלו. אז למה שאני לא אתן לו פתרון? אז אם אתה לא מסתכל על זה כלדחוף, כללחוץ, איך אתה מסתכל על זה? מה זה מחירה בשבילך? בסך הכל תקשורת עם אנשים. בסך הכל... לדבר. כאילו, שוב, אנחנו כל היום מדברים עם אנשים, כל היום אנחנו מוכרים 24-7, זה מה שמצחיק. אני תמיד אומר את זה, אנחנו מוכרים 24-7. אתה יודע, עכשיו אתה רוצה ללכת לסרט אקשן, חברה שלך רוצה סרט רומנטי, יש פה מחירה, מי מוכר למי? או שלא הולכים לסרט אקשן, או שלא הולכים לסרט רומנטי, או שיש ריב, אבל קורה משהו. זה לא שיושבים בבית וחושבים על זה, לא קורה, קורה משהו. אז מי מוכר למי? יש פה מחירה. עכשיו, תגיד לאותו בן אדם ששכנע את חברה שלו ללכת לסרט אקשן, תגיד לו, בוא תהיה שמחירות, לא, אחר לא יש מחירות, אבל מה, אתמול מחרת לסרט אקשן, מה ההבדל? אתה רוצה לשכנע את הבוס שלך שייתן לך עליו במשכורת, זה מחירה, אתה רוצה שההורים שלך ישלמו לך הלוואה לרכב או ללימודים, זה מחירה, אז מה ההבדל? זה כן. תקשורת בסך הכל. זה מדהים לראות, אבל מה שקיבלתם פה זה כאילו טיפ מטורף, שתבינו איך אלכס רואה בתוך הראש שלו מחירה, מה שגורם לו ליצור יותר הצלחות. אתה בעצם תופס את זה מלכתחילה אחרת. אני לא בא לדחוף למישהו, אני בא לעזור לו, זה תקשורת בכלל. זה אני מקשיב לו, אני רופא, וכל האמונות האלה זה בטח... ואדם פנה אליי, יש לו בעיה, בוא נשמע, בוא נבין, תקשורת, עוד פעם נדבר, ואז נציע לו פתרון. יכול להיות שגם אין לי את הפתרון, וזה בסדר, אני פרד כידידים, אני לא אדחוף לו בכוח עכשיו, שומע, שואב אבק, והוא לא צריך שואב אבק. זה לא... אם יש לי את הפתרון, אז למה לא? מעניין, מעניין שזה כל מה שאתה תופס על מחירות. מעולה, וזה בטח מה שבטוח, מה שייצר את ההצלחה בתחום. סבבה. אז בגלל שיש לנו הרבה בעלי עסקים שעוקבים אחרי התכנים שלי ושלך, מחירות, עמידה מול קהל, זה הרוב האנשים שהם בתחום הזה. והיום אנחנו צריכים לייצר תוכן כדי להגיע ליותר אנשים במדיה, אתה יודע, להיכנס לתודעה של כולם ולפמפם. אז אני אשאל אותך ככה, מה השיטה שלך? איך אתה מעלה את הסרטונים? יש איזה יום מרוכז שאתה מצלם? או שהשיטה גם השתנתה לתוך תוך כדי הדרך? אצלי פשוט קצת. בגלל שכל היום אני בהדרכות והרצאות, אז אני, כל מקום אני מביא צלם ופשוט גוזר משם סרטונים. אני, אתה יודע, בן אדם עוצר אותי ברחוב שאותי שנה, חכה רגע, אני מביא צלם, עונה לך, אני, כל דבר זה תוכן. לא, אני צוחק, אבל... אבל אני פשוט מצלם הכל, אז כל פעם... הרצאות וזה מעולה, זה פשוט לשחוט הלימון, אתם כבר עומדים מול קהל. יש שעתיים, מביאים אותי, נגיד, עכשיו איזה משרד, חברה, שעתיים הדרכה, מביא צלם, מטעמי, אני משלם מן הסתם, שעתיים, גוזר משם 5, 10, 7 סרטונים, ופשוט כל הזמן. עכשיו, בגלל שכל הזמן יש לי תכנים עכשיו חצי שנה קדימה, כאילו. יש לי תכנים לא נגמרים. תחשוב שרק עכשיו העליתי את הסרטונים עכשיו בדיוק עלו באינסטגרם בימים האחרונים, סרטונים מההרצאה הקודמת, והיא הייתה לפני 3 חודש במאי. עכשיו אני הקדמתי אותה בשביל להכין אותם להרצאה הנוכחית. עכשיו שתבין שיש לי עוד דברים שלפני זה צולמו, כאילו באפריל, כאילו שתבין עוד לפני. ואתה זה שמעלה או שיש לך איש אחראי על השיווק? יש לי צלם, יש לי עורך, יש לי שיווק, איש מיתוג, הכל.
יפה, אז היום אתה לא מצלם בעצם מול מצלמה, נגיד עכשיו. אני גם חושב שזה פחות עובד, כי כולם עושים את זה. אתה מבין, שוב, אנחנו הולכים כל הזמן על השונה, מה כולם עושים ואיך אני עושה שונה. כי כבר, שוב, לפני שנתיים, שלוש, רק התחילו כמה חבר'ה באינסטגרם, וזה לא הנפוץ, אז כן, מי שהיה עושה סרטונים, פתאום היה מבדל את עצמו. אבל היום כולם עושים סרטונים, אז איך אתה מבדל את עצמך? כולם עכשיו לוקחים טלפון או מצלמה ומצלמים בפארק, במשרד, בנוף, במרפסת. די, נחנקנו. תן לי משהו אחר, תן לי באמת להרגיש שאתה מדבר מול קהל, זה גם בונה סמכות, אוטוריטה, כי אנשים אומרים, בונה, הוא כל היום בהרצאות, הוא כל היום בהדרכות, הוא כל הזמן מול קהל, הוא לא לבד, הוא לא סתם פתח כן. טלפון במרפסת, התחיל לספר סיפורים. בונה, אנשים באים, שלמים לו כסף על הדבר הזה, תבין שכל הסרטונים שלי, אפרופו, אנשים לא מבינים. זה מהדרכות והרצאות ששלמים לי כסף. הם מקבלים כאילו קטעים של דקה, דקה וחצי, ששילמו לי עליהם כסף. זה חומר אמיתי, זה לא שוב, לקחתי טלפון והתחלתי לצלם שטויות. אז בדיוק, הנקודה העיקרית ממה שהבנתי אותך, זה גם לשחות הלימון. אם יש כבר אירוע שאתה עומד ונותן תוכן, צלם, חובה, כן. כאילו לא... לא להתקמצן על זה, יעלה לכם כמה מאות שקלים, אבל תביאו. בטח, כי אתם מחלצים מזה חומרים שיווקיים קדימה. ומה היית ממליץ ככה למישהו שבתחילת הדרך, עכשיו הוא... ימיו הראשונים שמתחיל לעלות תוכן, מה היום הם יכולים לעשות? להתחיל אפילו בהתנדבות או במקומות קטנים, סתם יש לי לקוחה מאמנת כושר, היא הולכת לעשות עכשיו איזו הרצאה קטנה ל-20 לקוחות מתאמנות שלה, סתם משהו בשבילם, תביאי צלם, צלמי את זה, יש 20 אנשים, יש קהל, יש אווירה, בום, יש תכנים. אף אחד לא יודע עכשיו זה בהתנדבות ללקוחות, זה נראה אחרת. ואין עם זה בעיה, כי היא עושה את זה בקטנה ללקוחות שלה. עכשיו, כל אחד יכול ללכת, לא משנה באיזה נישה, באיזה תחום, מן הסתם זה תלוי. לכו לאיזה עמותה, לאיזה מתנס, תעשו בהתנדבות, שעה, שעתיים, תביאו צלם, תצלמו, זה כבר נראה הרבה יותר טוב. ויותר מוכר, ברשתות, נכון? ועם הזמן, גם אנשים כבר התחילו באמת להזמין אתכם, כי יראו ששוב, אתם מדברים מול קהל, אתם מדברים מול אנשים. בוא נזמין אותו. האמת שמה שאתה אומר, עלה לי שאני התחלתי לעלות תוכן, בהתחלה הייתי עומד אפילו במקומות שהיו מזמינים אותי לכושר קרבי, כן. הייתי עומד שם מול קהל והייתי מעלה את זה לאינסטגרם, ומישהי ראתה את זה, ואמרה לי, תקשיב, אני רואה שאתה מרצה, אבל זה בחינם בכלל. נכון. והיא אמרה לי, אני רוצה גם שתרצה, כי אתה מדבר נכון. שם יפה, אני רוצה שתרצה גם אצלי באיזה קליניקה שיש לה, נכון. ומשם זה התקדם, כאילו, עסקתי יפה. עוד לקוחה ועוד מקום להרצות בו, ומשם גם נכון. יצרתי תוכן. אני גם נותן פה סקופ עכשיו חם חם מהתנור, לא הרבה יודעים את זה. הסרטונים הראשונים שלי, לא אלה שדיברת עם הלוח, אחר כך עם המחירות, יש לי סרטונים מהמוקד, מ-2018, שהם צילמו במוקד ב-2018, ולעיתי אותם כאילו, אתה יודע, ב-2022. אבל סרטונים שצילמתי שיחות בוקר במוקד, סתם בזמנו כזה היה לי איזה מישהו שהוא ולוגר ביוטיוב, שהיום הוא הצלם שלי, אילי, כולם מקבלים פה חסויות. ולוגר ביוטיוב וכוכב טיקטוק. אז הוא עבד אצלי בזמנו במוקד, והוא בדיוק התחיל לפתח את כל העניין של היוטיוב. ואז יום אחד הוא בא ואומר לי, בוא נשים מצלמה לאיזה שיחת בוקר, סתם שיהיה, אולי נשתמש בזה יום אחד. צילמנו ככה איזה 3 שיחות בוקר, כל שיחת בוקר שעה, אני כל פעם הייתי עושה להם במוקד, לנציגים. ואז, אתה יודע, שכב אצלי שנים, הגענו לזה, פתאום אמרתי, טוב, אני חייב תכנים, איפה זה? בוא נעבור על החומרים. בוא'נה, זה חומרים טיל. מ-2018, בוא נשתמש בהם, עכשיו נעלה אותם. התחלתי לעלות אותם, הנה, מהמוקד שלי מ-2018 בחינם, לא שהזמין אותי, ומשם התחיל הגלגל, כי פתאום אנשים, מוקדים אחרים הזמינו אותי, כי אמרו, בוא'נה, הוא במוקדים. אז בוא נביא אותו למוקד, הם לא יודעים שזה מ-2018 במוקד שלי. אז בטח, הנה, גם עלה לי ממה שאתה מדבר, כשאנשים מתרגלים את העמידה מול קהל שלהם, אפילו בחדר, לבד, שימו מצלמה. שימו מצלמה שצלם אתכם, אתם מעבירים את התכנים, יכול להיות שכלי אחד תעבירו ממש טוב, שזה יהיה שווה סרטון אחרי זה שאפשר להוציא אותו החוצה. ליד, לקוח, מישהו, פנייה, משהו, הודעה. אז יפה מאוד, הנה, כל הזמן לצלם. כאילו, כל הזמן יש פתרונות, לא להתלונן ולהגיד לא, אבל אני, אין לי קהל, אין לי הרצאות, אין לי זה. תמצאו, תתנדבו, עמותות, מתנסים, לכו לבית ספר שסיימתם בו, לכו לצבא, איך קוראים לזה? ברח לי המילה. איפה ששירתם, לא משנה, בבסיס, תעשו משהו בהתנדבות, בחינם, תצלמו. בטח, הנה, גם בטח הפודקאסט הזה נחלץ ממנו שנינו, כן, מלא סרטונים לרשתות קצרים כאלה, והוא יהיה באחד גדול. אפרופו פודקאסטים, למה אני אוהב להתארח בפודקאסטים? כי גם משם, כל הפרופיל שלי זה או הדרכות הרצאות, או פודקאסטים, חתיכות, לייבים, זה תכנים. נכון, נכון. אז הנה, יש לנו ככה איך לעשות את זה בתחילת הדרך. כן. שאלה עכשיו מעניינת. איך, מכרת הרבה מוצרים, נכון? כי היה לך מוקד. אז כל פעם בא אליך עסק אחר שהיה צריך את השירות שלך. איך גרמת לעצמך להאמין במוצר שאתה מוכר? עשית איזה טכניקה, איזה משהו ש... לא, מן הסתם לפני זה אנחנו בודקים את הבן אדם, את הבעל מוצר, את הרקורד, את ההיסטוריה, לראות נגיד סתם, אם בא לנו עכשיו מישהו עם קורס שוק ההון או אמזון, אז לראות שהוא באמת מתעסק בזה, שהוא באמת עושה בזה כסף, כי אתה יודע, יש שם הרבה בשוק מוכר קורסים ומוכר חלומות למיניהם. אז באמת לראות קודם כל האם הבן אדם הוא אמיתי בעצמו.
זאת אומרת, האם הוא מתעסק בזה, האם הוא מרוויח מזה. ברגע שאני רואה שזה אמיתי, אז איך אני לא אמין? אין לי סיבה לא להאמין, כי אני רואה שהבן אדם תכלס מכניס מזה, לא אומר עכשיו מיליונר, לא כל האלה שבאינסטגרם עם הלייפסטייל שמעלים לך בקבוקים ורחבים וזה אחר תתנים האלה. אבל בן אדם גם אם מכניס מזה 10, 20, 30 בחודש, זה כסף. מי במדינת ישראל לא רוצה אקסטרה 10, 20, 30 בחודש? כל אחד. אז ברכה. אז אני לוקח אנשים שרק באמת כאילו... אז אתה אומר, הבחירת בעלי העסקים שהתחלת לעבוד איתם, בכלל קודם כל בדקת שהם נותנים ערך אמיתי. כן. מראש. אבל משהו במה שאתה משדר, בשיחה, שבאת והצגת את זה גם לאנשי מחירות במוקד, איך גרמת להם להאמין במוצר? הרי הם לא חוו את כל השיחה שעברת נכון. עם ה... אז מן הסתם היינו צריכים גם למכור להם את זה. זאת אומרת, אם זה מביאים אותו, עושה להם שיחה ומראה להם גם את המספרים, את התוצאות, צילומי מסך או מה שצריך, עדויות והכל. אם זה נותנים להם את הקורס, כאילו מתנה, קחו, תעבור עליו. ממש התנסו כן, במוצר. כן, תיכנסו, תבינו גם על מה מדובר, שיהיה לכם יותר רקע. אז אתה יודע, צריך למכור להם גם, וזה לא סתם מוקד מחירות, ויאללה, חבר'ה, היום מוכרים זה, יאללה, תתחילו למכור. לא, הם באמת, מגיע בן אדם, מסביר להם, עובר איתם, מראה להם, כמו שלנו, אותו בעצם פגישה עושה למוקד, לנציגים. ואז נותנים להם את הקורסים, הם גם עוברים על זה. שוב, הם לא חייבים לסחור בזה, הם לא חייבים לעשות כסף. אבל מספיק שיראו שזה אמיתי, שזה פועל, זה מה שחשוב. כן, אז מה שהבנתי מכל השיחה שלך, בשורה התחתונה, צריך למכור את זה להם שזה עובד, כדי שהם יוכלו אחרי זה למכור. נכון. ולא סתם ידחוף להם מוצרים, כמו שעושים ברוב המוקדים. ואז מתפלים, למה לא מוכרים? בדיוק, שזה משהו שגם אני... פלטה למוצר, כן. אני נחשפתי אליו מהרבה אנשים שגם באו להתאמן אצלי. הם רוצים למכור באטרף, ומשיחה שעלתה לי ככה שאני מצמצם אותה פשוט, אבל הם לא מאמינים במוצר. כן. ואז הם לא מבינים למה תאריך לא עובד. אבל אם אתה לא מאמין במוצר, כן. לפני שאתה מוכר אותו, אז למה, איך תצליח להעביר את זה? אתה לא תממש בחיים את הפוטנציאל. אין בעיה, יכול להיות שאתה תמכור 70-80 אחוז, אבל אף פעם לא תגיע ל-100, כי אתה לא באמת מאמין. אז תמיד יהיה את הפיקפוק. תמיד אני אומר גם לחבר'ה, כאילו אם אתם עובדים במקומות, או לא משנה, ביטוחים, או חברות גדולות, שאתם לא תקשורת, אתם לא באמת מאמינים במוצר, אתם לא באמת מאמינים שהוא טוב, הוא משתלם ומחיר טוב, אל תעבדו שם. כי אתם לא תוכלו, כי ברגע שבן אדם יגיד לך סתם, לחשוב על זה, הוא עקר לי, איפשהו עמוק בפנים, יהיה לך כזה את ההקצוץ הזה, של וואלה, הוא צודק. וואלה, באמת המוצר הזה יקר. ואז אתה בחיים לא תצליח למכור לו. ופה טיפול המחירה. בחיים אתה לא תצליח, כי אתה, במהות שלך, בדנ"א שלך, אתה מאמין. שהמוצר לא טוב, אז מה אתה רוצה? אז לתקשר את זה החוצה יותר כן, קשה, בטח. כן. אז זה דגש חשוב. קודם כל, תאמינו במוצר שלכם, תאמינו שאתם נותנים ערך, ורק אחרי זה בכלל מתקדמים לשלב המחירה. כן. כי מרגישים את זה. אי אפשר לזייף. מרגישים שבן אדם בא ממקום אמיתי, מתשוקה, מאותנטיות, והוא באמת חושב שהמוצר יכול לעזור, או שמוצר כזה, כמו, אתה יודע, כל אחד שפותח איזה עסק על הדרך, כי... אפשר לעשות כסף, אפשר לעשות מכה, אתה יודע, תחום טוב, תחום בעלייה, כל הקריפטו למיניהם, NFT עכשיו. אתה שם לב, אני נוגע קודם כל בהרבה דברים שהם בכלל במיינדסט של כן. המחירה, ולא בכלל בטכני. כן. וגם זה מאוד חשוב, כי אתה, בסוף זה משפיע על הטון שלך, כן. על איך שאתה מגיב כשיש התנגדות, על הכל. כן. טוב, שאלה הבאה. אז בוא נשאל ככה, מי המרצים, מנטורים, אנשים שליוו אותך בדרך, שאתה יכול לשתף ככה, שהביאו אותך למקום שהגעת אליו? זה לא שהם ליוו, אבל אני גם לפני שהתחלתי נגיד את האינסטגרם, אז עשיתי סקר מעמיק על כל הגדולים בארץ. הלכתי לכל הזה שלהם, עברתי את כל המשפחים שלהם, בקטע של כאילו כמו לקוח סמוי. הייתי אצל ניר דובדבני, הייתי אצל אלכס דניאל, הייתי אצל רמי דבורה. עברתי אצל כולם כדי לראות בדיוק מה הם עושים. כי ידעתי שזה הצד הבא שלי, אז רציתי בדיוק לקחת את הגדולים ולראות מה הם עושים. עכשיו, נגיד דובדבני, כשהייתי אצלו, כבר היה לי מוקד, כבר היה לי נציגים, כבר היה לי מחזורים. זאת אומרת, לא באתי עכשיו ללמוד עסקים, כבר היה לי עסק. באתי לראות את המשפח, באתי לראות את הבן אדם, איך הוא על הבמה ואיך הוא מוכר וזה. אחר כך הלכתי לאלכס דניאל, לא באתי למצוא את הייעוד שלי. כבר יש לי עסק, כבר יש לי מוקד, לא באתי לחפש את השליחות שלי. באתי לראות אותו, מה הוא עושה על הבמה, איך הוא כבן אדם, איך הוא מוכר להם, איך הוא מנהל את האנשים. אחר כך באתי לרמי דבורה. באתי כבר לרמי דבורה אחרי שעמדתי מול קהל, אחרי שהיה לי ניסיון. זאת אומרת, באתי לרמי דבורה אחרי שהיה לי שתי אירועים של 70 איש ו-120 איש. באתי לשפצורים, באתי לראות שוב מה אני יכול לקחת, ואחר כך קפצתי ל-450-300 ישר אירועים גדולים. אבל גם באתי לרמי דבור אחרי שכבר היה לי ניסיון, לא באתי עכשיו מההתחלה, כי יש שם חבר'ה שבאים מההתחלה, ואתה יודע, עושים סימולציות מול שתי אנשים, כולם כזה, הם לא יכולים לדבר מול שתי אנשים. אז אתה אומר שתהליך הלמידה שלך היה דווקא מלראות מה הם עושים? לא, קודם כל אני מתנסה בשטח, זאת אומרת, קודם כל אני פתחתי עסק, קודם כל אני מכרתי, עשיתי דברים, ואז נגיד הלכתי לדובדבני או אלכס דניאל. אחר כך קודם כל עמדתי מול במה,
הלכתי לכמה חברות שהזמינו אותי, בלי ניסיון, בלי רקע, ראיתי מה אני עושה טוב, מה לא טוב, מה אני רוצה לשפר, ואז הלכתי לרמי דבורה, לשפצורים. אבל קודם כל אני קופץ למים, ואז אני אומר, אוקיי, מה בא לי לשחות? בא לי חתירה, בא לי חזה, מה יותר טוב, מה עדיף? אני לא, אתה יודע, אני שונא את האלה שיכולים לחשוב לך שנתיים עד שהם קופצים למים, ואיך לקפוץ, וראש, לא ראש, נעשה ככה, חתירה, לא, תשחרר אותי, קפוץ למים, ותראה שהם לא כאלה עמוקים. ואז תוך כדי כבר תשפצר. כן, עם כל המחשבות שרחת גם להתקדם קצת. כן, כל המנתחים למיניהם. אנשים רוצים תוכנית אחת שעובדת וזהו, זה... אין, זה לא יקרה, זה לא יקרה. החיים, כמו שאנחנו מכירים אותם... הם רוצים תוכנית אסטרטגית, תחשוב 5 שנים קדימה, זה לא יקרה, חבר'ה. בחודש קדימה זה לא יקרה, התוכנית שלך. תמיד יהיה בלטם אם יהיה... כמו הווייז, אתה יודע, יש לך פנייה לא נכונה, חישוב מסלול מחדש, אבל זה לאותו יד. אבל אתה בדרך אחרת, אבל אנשים רוצים את אותה דרך ונתקיים על הדרך, זה לא יקרה, זה לא יקרה. תמיד יהיה לך... בדיוק איזו מחשבה שעלתה לי בבוקר. גם אני כל הזמן מתכנן דברים ופועל, וכל הזמן נחשף לזה שאני צריך לעשות שינויים והתאמות. ובאמת, אני רואה את זה כאילו בחיים, אנשים כאילו עומד מולהם חומה, והם מנסים למצוא, לפתור את החומה, וגם את כל הדברים שיקרו אחרי החומה, ובונים תוכנית שנה קדימה. ורק אז יוצאים לעשות פעולה קטנה. ולא הסתכלו בכלל מה יש מעבר. אבל הם לא יודעים, נגיד, שיש פה טלטלית בכלל. ורק כשאתה עובר את החומה, אתה רואה פתאום את הטלטלית הזו, ואתה מבין שצריך לשנות כמה דברים כדי... ובתוכנית לא הלך טלטלית, עכשיו, בדיוק. זה הבעיה. ואתה יכול לראות את הטלטלית, זה המסר החשוב. אתה יכול לראות את הטלטלית, רק כשאתה עובר את החומה. אז לא עזר כל התכנונים שתכננת שנה וחצי קדימה לפני שהגעת לחומה ועברת אותה ואז ראית את ה... אז לך רגע מן השמאל, תסתכל. יש פה טלטלית? אוקיי, אז מה אני צריך בשביל טלטלית? אז בוא נלך עכשיו לרמי דבורה, שפצורים, לא משנה, אתה מבין? זה כל פעם המשחק של להתאים את עצמך, להתקדם להתאים, להתקדם להתאים, ללמוד... העיקר להתקדם, לא להיות תקוע במקום, זה הכי גרוע. ליווי אישי זה משהו שלקחת? לא. לא? רק אתה אומר ש... כאילו, זה הנקודה, בעיקר למדת מלראות מה הם עושים. קודם כל על עצמי, שהלכת לראות... כי אני עשיתי דברים על עצמי מן הסתם, אני לא איזה... אתה אמרת ש... שראית מה הם עושים, איך הם משווקים, איך הם נראים. לא, אני מדבר איתך שממש הלכתי להרצאות ולסדנות שלהם ושילמתי, כאילו, אתה יודע, כאילו יפסלו אותי, אני ראית את המשפך. באתי ובאתי, ממש חוויתי את כל הזה שלהם ושילמתי כסף, כאילו אני לקוח מן המניין. אבל באתי בתור לקוח סמוי, כאילו, לראות את מה הם עושים. ושילמתי לכל המסלולים, כאילו. ולקחנו גם ליווי עסקי בזמנו במוקד, עוד לפני הקורונה, אצל דובדבני ב-50,000, ואחרי חודש-חודשיים ביטלנו. כי רציתי לראות את ה... באתי נטו לראות את החודש-חודשיים, מה שראיתי, לקחתי, לא לקחתי, זהו. מעניין. טוב, נעבור לשאלה הבאה שלנו. מבחינת טקס בוקר. מה אתה עושה בבוקר שלך? אתה קם, אומר תודה, מדמיין. כמה זמן? הוא קצת תן לנו ככה רקע לבקרים שלך. יש לי טקס קבוע. זה לא משנה באיזה שעה אני קם. אני לא מאלה שיגידו לך, תקום כל יום ב-5. יש ימים שאני קם ב-5, יש ב-6, יש ב-7, יש ב-8. משתנה, תלוי לוז, כי יש לילות שאתה נשאר עד מאוחר, עובד, עושה דברים. זה... אז זה מאוד גמיש בה מבחינת השעה. במיוחד בעולם ההרצאות, מרגישים את זה. כן, אז כן. במיוחד, נגיד, אחרי אירוע גדול, שאתה בכלל באדרנלין, ואתה לא יכול להירדם יומיים. כן. אז אתה מתישהו תצטרך להשלים את השעות שינה. לא, תקום ב-5 עכשיו. כן. אז זה מאוד גמיש בשעות, זה לא באמת משנה השעות, אבל מה שכן חשוב זה הטקס, שלא משנה באיזה שעה אני אקום, אם זה 5, 6, 7, 8, אני אהיה לי את הטקס הקבוע, שזה מדיטציה, שמתחלקת לשתיים, חלק ראשון, נגיד, הוקרת תודה, חלק שני דמיון מודרך על דברים שאני רוצה בהמשך, או אם נגיד עכשיו פתאום יש לי באותו יום הדרכה או משהו, אז איך אני כזה מעיף אותם באוויר וזה, כל מיני ספציפית לאותו יום, ואז אני קורא ספר. עושה איזה תכנון יומי כזה קצר למה הכי דחוף היום? יותר בדמיון מודרך, לא רושם עכשיו. עוד בדמיון? כן, אני לא רושם, אני ממש כבר מתחיל לדמיין את היום שלי ממש לפרטים, מה אני הולך לעשות, טק טק טק, ואז אני לא רושם, זה נצרב לי יותר טוב ככה. ואז קורא ספר, ואז מן הסתם ארוחת בוקר, זה, ויוצאים בערך שעה, שעה וחצי כל הדבר הזה. ספורט אני גם לא עושה בבוקר, אני לא יכול לעשות על הבוקר, אני עושה את זה במהלך היום, באמצע היום או בערב. אני לא מרגיש ב-100% בבוקר אפקטיביות אימון, אני לא מרגיש שאני עושה את אותם משקלים, אז נגיד אני עושה את זה במהלך היום, באמצע היום. האמת שגם אני ככה. אני אימונים יותר נוח לי לעשות שאני מסיים לעבוד באיזה 4-5, פק אימון, לפעמים אחרי זה. כן, אני לא יודע איך אפשר בבוקר, אני לא מרגיש 100%, אבל שוב, כל אחד והזה שלו. בגלל זה להיות גמישים, לא להיות תקועים, והוא אמר ככה, לקום ב-5, או תעשו ספורט על הבוקר, אז זה מה שעושים. לא, כל אחד שיבדוק באמת מה מתאים לו. מה עובד לו. כן. ויש גם התאמות. כן. שצריך לראות, יכול להיות שתקופה מסוימת זה עבד, ועכשיו יש תקופה של הרצאות, אז צריך לקום טיפה יותר מאוחר, או כל דבר כזה. בדיוק.
מתחילת הניהול של היום שלך, אתה עובד עד שעה מסוימת, ומאז אתה מתפנה לדברים אחרים, או שאתה עובד כל היום, איך הניהול התנהלות של היום שלך? לפי תקופות, תלוי. יש תקופות שאני יכול לעבוד עד 4-5, יש תקופות עד 7-8, 9-10, זה משתנה, זה שוב, זה תלוי... בוא נגיד, מתי תחביבים? תחביבים? תלוי מה זה תחביב, סתם לא, אבל... משחק כדורגל פעם-פעמיים בשבוע, זה לא משנה באמת, באמצע שבוע, בסופאשים. תחביבים, לא יותר מדי. כאילו, בעיקר יציאות, חברים או זה, אבל שוב, זה בעיקר בסופאשים. כל הדברים האלה. אני אגיד לך פשוט למה שאני שואל את השאלה הזאת. יש הרבה אנשים שאומרים, אני צריך לעבוד כל הזמן בלי הפסקה, כל היום, לשחוק את עצמי, ואז הם מגיעים ל-overwhelmed ונופלים כל סוף יום. אז איפה אצלך אתה מצאת את האיזון הזה? או שאתה גם דוגל בזה, בוא נשמע אותך. לא, זה שוב, זה עניין של כל אחד צריך באמת להרגיש את עצמו ואת הגוף שלו, ולהיות אמיתי, לא להיות חרטטן. אני רואה את זה, נגיד, אני בא מתחום הכדורגל, מתחום הספורט, בילדות כאילו הייתי משחק וזה, אז אני עד היום כאילו רואה משחקים ושחקנים, ואני רואה רענות, ואני שם לב הרבה, נגיד, אתה קצת בכדורגל, בעניינים? שיחקתי פעם בעבר עם החברים. יש, נגיד, את קריסטיאנו רונלדו וזלטן איבראהימוביץ', שאתה מכיר. אני מכיר את הגדולים, כן. אז הם, נגיד, היום המבוגרים, זלטן בן 40-41, ורונלדו בן 37-8. ובהרבה רענות שלהם כל הזמן שואלים אותם כאילו איך אתם מצליחים להיות בטופ לבל בגילאים האלה, כי בדרך כלל רוב הכדורגלנים 32, 3, 4 גמורים כבר, זהו, חצי קלאץ'. והרבה הם מדברים על העניין של לדעת לשחק עם הגוף שלך נכון, זאת אומרת, היום אני לא כמו שהייתי בגיל 20 וכל היום אימונים ופעמיים 3 חדר כושר ומהבוקר עד הערב, היום דווקא זה שפתאום לוקח איזו הפסקה או פתאום עושה פחות אימון, זה דווקא עושה לי יותר טוב, כי זה המשחק של הייעול האנרגיה. זאת אומרת, ההפסקות, הברייקים, ולא כל היום פוש ושחיקה ושחיקה ושחיקה, זה מה שגומר. מעניין. דווקא הניהול זמן של האנרגיה, זה מה שמשאיר אותם בטופ לבל. הם עושים כאילו פחות אימונים, אבל יותר הפסקות, והם נשארים יותר בזה. תרגם לי את זה רגע ליום אחד. מה יכול להיות שאתה אומר לי באמצע היום בשעה, נגיד, 5, היום בא לי עכשיו ליהנות, מפה הגזמתי בעשייה? לא בא לי ליהנות. אם אני מרגיש שאני כבר, אתה יודע, המוח שלי כבר מתפוצץ, ואתה מגיע כזה, די, אני כבר, אני לא יכול כלום, אין לי מה להמשיך. כי לא משנה מה אני אמשיך עכשיו, זה לא יהיה 100%. זה לא יהיה אותה תפוקה. אז למה בכוח? אתה מבין? בגלל זה אני אומר, צריך להיות ממש שלם עם עצמך, ולא סתם, אתה יודע, קצת אני חורג, אז אני מוותר לעצמי. לא, כשאתה ממש מרגיש את הקריסה, את השחיקה, את האין, מתפוצץ לי המוח, אני לא יכול להיות שנייה אחת להישאר על הכיסא, אל תמשיכו, לא להמשיך בכוח. מעניין. לכו, תעשו את הברייק, את ההפסקה. וכמה פעמים זה קורה לך בערך בשבוע? שיש לך כזה רגעים שאתה אומר, אני צריך ברייק עכשיו. זה קורה לי רק יותר בתקופות העמוסות של ההרצאות והאירועים הגדולים. ככה ברגיל ביום יום ממש לא, כי אני מאוד מנהל את ה... אני נגיד לא עושה יותר מהדרכה אחת ביום. אני קיבלתי החלטה לא עושה יותר מהדרכה ביום, שעתיים, שלוש, משנה כמה שמזמינו אותי. זהו. כי אני מנהל את הזמן שלי, מנהל את האנרגיה שלי. כי אני יודע שההדרכה השנייה והשלישית אם אני עושה באותו יום, זה לא יהיה אותו אפקט, זה לא יהיה אותה 100%, וזה סתם לקחת להם כסף. הם לא יקבלו את האלק של ההדרכה הראשונה בבוקר. אז למה? כן, זה חשוב מאוד לכל אלה שבדיוק אמרתי ששוחקים את עצמם וצריך לעבוד עד הלילה, עד 12, גם אם אתה שחוק, תקלל את עצמך, הכל תעשה רק כדי להמשיך לעבוד. אתה תגיע לאותם תוצאות ואותם מספרים עם הזמן מנוחה. אתה יודע מה, גם אם תרוויח פחות, תרוויח 10-20 אלף פחות, אבל לפחות אתה לא תהיה גמור, לא תהיה שחוק. כי זה בא לי מניסיון של במוקד. במוקד הייתי תקוע כל יום עד 7, 8, 9, 10 בלילה, ושם הרגשתי ממש שחוק. שם שנתיים, שלוש במוקד הרגישו לי כמו 7-10 שנים, כאילו. שם באמת הרגשתי את זה. אז כאילו, אני אומר, זה לא היה שווה את זה. מה זה שווה כל הכסף הזה אם אתה תקוע כל יום במוקד עד 7, 8, 9, 10, ואתה גמור, חוזר, לא בא לך כלום? מה זה שווה? אז למה כל הכסף? למה כל המוקד? למה? אז בדיוק, אז גם מה שאתה מאמין בו זה, אני אשאל פשוט, מה שאתה מאמין בו זה גם שאתה באנרגיה יותר גבוהה, פעולות אפקטיביות יותר. כן, פרודקטיביות. בדיוק, אז זה מסר חשוב. כן. בוא נדבר קצת על אחד מהדברים שאני אוהב להראות לאנשים, זה שההצלחה לא כזו ורודה, כמו שזה נראה מבחוץ. כן. והנה, עובד לו הכל, והכל ה... הלוואי. כל הקונפטי כזה מסביב, הוא מרצה וקהל, וכולם כן. רוצים לבוא להרצאה. אז בוא נדבר קצת על מה המחירים ששילמת כדי להרים את האירוע הזה שהאחרון אני מדבר עליו של 450 איש, שבסוף היה 480, נכון מה שרשמת? כן. מה היה המחירים ששילמת בשביל היום הזה? קודם כל פיניתי חודש שלם מהלוז, לא קיבלתי לקוחות, מי שהיה בליווי המשיך, מי שנגמר, נגמר, לא קיבלתי לקוחות. אמרתי אני אולין על זה, לא אכפת לי כלום, כי להביא עכשיו 450 זה לא דבר פשוט.
ופשוט פיניתי את כל הלוז, ופשוט הייתי כל היום על זה, זאת אומרת, בהודעות, באינסטגרם, בוואטסאפ, כל בן אדם ששולח לי הודעה, מדבר איתי, הרצאה, תבוא להרצאה, ישר שולח אותם להרצאה, סתם, שואל שאלה, אחי, תבוא להרצאה, תגיד, איזה שירותים, ליוויים, אפשר אחד, תבוא להרצאה, כל דבר, ממש על זה, כל היום, אז פיניתי, כאילו, את כל הלוז, לא קיבלתי לקוחות, לא כלום, כאילו. אתה היית על זה 100%. כן. באיזה עוד מחירים חוץ מהזמן עבודה, לא יודע, אני מדבר כאילו על שעות פנאי, אנרגיה, תסכולים, איזה עוד מחירים שילמת בשביל שהיום הזה יקום? לא יותר מדי, כי כאילו שוב, אני היום במצב שאני יחסית יודע לנהל את האנרגיה ואת הזמן שלי. אז חוץ מהעניין של הזמן שלא קיבלתי לקוחות חדשים, לא זה, כי עדיין בסופה שאם יצאתי רגיל, ועדיין כאילו אם זה יצאתי לדייטים או לא משנה, יציאות עם חברים, כאילו רגיל. אני היום במקום שאני יודע לנהל את האנרגיה יחסית די טוב. כי אני לא מגיע לאובר שחיקה, אובר קריסה. מעניין. איך אתה רואה את החיים עכשיו, את עולם העסקים? זה כמו משחק סכום אפס? עכשיו, זאת אומרת שאני, אם אני עכשיו מתקדם מאוד, אני צריך להפיל אחרים בשביל זה, או לרמוס אחרים? לא. או שאתה רואה את החיים כי יש פה שפע, ואני צריך רק למצוא את הנתיב שלי כדי שיגיע אליי. איך אתה רואה את זה? לא צריך לרמוס, אין פה, יש מספיק מקום לכולם. יש משפט שאני מאוד אוהב, שאומר, אתה יודע, בחלק הלמעלה של הפסגה, יש יותר מקום מלמטה, למטה צפוף מאוד, רוב האנשים למטה. אתה יודע, אם אנחנו ניקח אנשים ממוצעים, שלא עושים יותר מדי עם עצמם, הם כולם למטה, הם מאוד צפוף למטה. דווקא ככל שאתה עולה יותר שלבים, יש לך יותר מקום, יותר אוויר לנשימה, יותר ספייס, יותר חופש. כי אתה יודע, 80% אם ניקח חוק פרטו, 80-20 תמיד כאילו, 80% יהיו במעמד ביניים, ממוצע וזה, ורק 20% יהיו במעל הממוצע ובלמעלה ובזה. ואחר כך יש בכלל את ה-5%, שזה הטופ של הטופ, אבל לא משנה. אז כאילו, תחשוב כמה מקום יש לך שם, 80 לעומת 20. בגלל זה, המעמד ביניים כל הזמן הוא סובל ומסכן, כולם נופלים עליו, כי מאוד צפוף להם, מאוד כל הזמן חונקים אותם, כי הם גם ככה גומרים אחד את השני. מנסים לצאת משם. כאילו, אתה מבין, כל מה שהיה עכשיו עם הדלק, מעלים, שקל, שתיים. תשמע, לא בקטע רע, זה לא הפריע לי, לא כזה אכפת לי, לא כזה עניין אותי. עכשיו, אני רואה אנשים על השקל שתיים, ובוא נעשה הפגנות, וזה, כמה אנרגיה, כמה משאבים הם משקיעים בשביל השקל שתיים, שכאילו אם הם משקיעים את זה, לעשות משהו עם החיים שלהם. הם כבר לא היו מתווכחים על השקל שתיים. זה באמת, אז כאילו, אתה מבין, ככל שאתה עולה יותר למעלה, יש לך יותר מקום, יותר כיף, יותר פנוי, יותר ספייס, יותר אוויר לנשימה, אנשים לא קולטים את זה. בדיוק, אני הרבה פעמים אנשים שאומרים לי, אבל מה, קשה להצליח בארץ, וכל הזמן מחירים, אתה מעלית את המחירים, וביבי, ויאיר, וכל אחד שהיה ראש ממשלה, לא משנה, אין בעיה, מה אם תמחירים תעלה גם אתה. אתה מבין, אנשים, לא, מה, תעלה מחירים, מה הבעיה? בדיוק, אתמול הייתי באירוע של ספרים. רק ספרים, זה 450 ספרים שהביאו ללמד אותם קצת וזה, ואתה יודע, אתה לוקח לתספור אותם 50, 60, 70 שקל, לא משנה כל אחד לפי הזה שלו, אתה אומר להם, תעלה ב-15 שקל, לא, מה פתאום, איזה לא יהיה לקוחות, אחי, תעלה מ-70 ל-80, מבטיח לך שיהיה לך אותם לקוחות. אין הבדל. אנשים כאילו חושבים ה-10 שקל עכשיו, כן, אנשים כבר התרגלו לבן אדם. כן, הוא חושב עכשיו, הוא יפשוט את הרגל, תעלה ב-10 שקל, לא תפשוט את הרגל. אתה יודע, אני אגיד לך גם, הספר שלי, שהוא בא לי פעם אחת איזה, סיימתי את התספורת, אז הוא אומר לי, שומע, אחרי הקורונה אלינו ב-10 שקלים, 10 שקלים. אמר לו, טוב, כאילו, ואתה רואה בגוף שלו, באנרגיה, לא הנעים לו שהוא אומר לי את הדבר הזה, כן, לקוח שלו של הרבה זמן, אבל הוא כאילו אלינו ב-10 שקלים, בסדר כזה? ואני כאילו, גם אם היית מעלה ב-20, הייתי קול עם זה. כן, הנה, אתם אומרים, עולים כל הזמן מחירים, ולא משנה, קוטג' או דלק כזה, אז תעלו גם מחירים, מה הבעיה? כולה 5, 10, 20 שקל הבדל, זה לא... אם בעלם קבל את הערך בצד השני... כן, מה זה משנה? הנקודה, כן, בדיוק בנקודה הזאת, אבל מה שרציתי להגיד מקודם, על האנשים האלה שמתלוננים, הרבה פעמים אני אומר להם, כאילו כל האנרגיה המבוזבזת הזאת על המשמים והמדינה וכולם, ורק להתלונן כל היום, ואתה כולך סחוט ולא נשאר כלום. ומה שאני בא להגיד, כל עוד, כאילו, כל התלונות שלך שזה עם עצמך, לא משנה את המציאות. כאילו, כן. המציאות המשיך להיות ככה. אז כן. כל עוד לא בחרת להקים מחאה, להיות מנהיג עכשיו שהולך לקום נגד נגד העלה של המחירים, כן. ולשנות את זה. כל עוד לא עשית משהו אקטיבי. כן, אם אתה לא באמת מתכוון לעשות שינוי אמיתי בחברה, ולהנזיז אנשים, ולהשפיע על מנהיגים אחרים, כדי שבאמת ייווצר מזה שינוי, אין לך מה להתעסק בזה. כן. אין לך מה להתעסק בזה, רק...
מרוקן אותך מלהתעסק בהצלחה שלך ובעסק שלך, שיכניס לך יותר כסף. אנחנו אומרים לך, אין לי זמן להתאמן, אין לי זמן לעבוד, אין לי זמן זה, אין לי זמן לילדים, אין לי זמן, בטח, כי אתה כל היום עסוק ב... בלהתלונן. כן. וזה גם מה שדיברנו קצת בהתחלה, ההבדל עם הקורבן ואחרי זה, וואו, זה כל כך משמעותי, זה כל כך משנה חיים הדבר הזה. איך היה הרגע הזה שהבנת את הקורבן אחרי הזה? תן לי את הרגע. זה שם כי קיבלתי איזושהי כפה, כי הייתי כזה, עשו לי שיחת שימוע כזה לפני פיתורים. עכשיו, אני עם כל הסיפור שלי, אז אתה יודע, בגיל 17 היה לי דיכאונות, ניסיון התאבדות, לא משנה, וזרקו אותי מבית ספר, וזרקו אותי מצבא, סעיפים נפשיים, ולא הצלחתי בשום מקום. כאילו אמרתי, רגע, עד שכבר מצאתי עבודה במחירות, שאפשר להרוויח פה 15-20. אם מפטרים אותי עכשיו, מה אני אעשה? מה אני עוד פעם יהיה בדיכאון? מה אני עוד פעם מנסה להתאבד? מה אני אחזור להיות? אז הייתי לפני זה שליח, כאילו, מרוויח איזה 4-5 אלף. מה אני אחזור להיות שליח? מה? כאילו, כי הרי החברות הגדולות, עם כל הקורות חיים, הרזומה המרשים שלי, לא קיבלו אותי, כל החברות ביטוחים, תקשורת וזה. אז כאילו, עד שמצאתי עבודה באיזה מוקד קטן, 15-20 נציגים שקיבלו אותי, כאילו, מה אם יפטרו אותך? מה יקרה עכשיו? שם קיבלתי איזושהי כפה שאמרתי, רגע, רגע, רגע. ואז התחלתי את כל התהליך של ההתפתחות האישית, ואבא עשירה בעני, הסוד, כל הדברים האלה, NLP, נרשמתי לקורס, וזה כאילו ממש, התחלתי להיכנס לגוגל באותו סופש כזה, איך מצליחים בחיים, איך מוכרים יותר, איך זה, ואתה יודע, מתחיל להיכנס, לחוש, טק, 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 סרטונים ביוטיוב, בריק תורמס, טוני רובין, נרשם ל-NLP, ואז כאילו מתחיל איזשהו תהליך, וכאילו הדבר המרכזי זה הסוויץ' הזה, מהאכלו לי שתו לי הזה, מהקורבן לאחראי. הבנת שאף אחד לא יציל אותך. בדיוק. This is the end. זהו, תתמודד. אולי יוריד תעריכה את המילה הזאת בעריכה. לא, אני חושב זה בסדר, תזדהן. ביוטיוב זה לא עושה בעיות? לא, זה בסדר. מקסימום שמים על זה ביפ והם שמים כוכבית בזה, אבל בסדר, כי אנשים צריכים להבין, אף אחד לא יציל אתכם, וזה אתם עם עצמכם, תתמודדו. זה או שאתה מביא את התוצאות לחיים שלך, או שאתה מביא את התוצאות לחיים שלך, אין פה עוד אופציות. כן, ואנשים אוהבים כל הזמן לפקוט, להתלונן. יש איזה משל מצחיק על זה, שעל הילד שטבע, אתה מכיר את זה? זה הכי מצחיק. יש איזה מישהו תובע כזה וצועק, אלוהים, תציל אותי, אלוהים, תעזור לי. בא, עובר שם ספינה של תיירים, סיבה, באים לזרוק על גלגל הצלה. לא, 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 אלוהים יציל אותי. בא, עובר שם איזה מציל, בוא אני אקח אותך, בוא זה, לא, לא, אלוהים יציל אותי, בום, תובע. מגיע לשמיים, כולו עצבני, איפה אלוהים? אני חייב לראות את אלוהים. נכנס אליו לחדר, עצבני, אלוהים, למה לא הצלת אותי? אבל ביקשתי עזרה. אומר לו, תגיד לי, מה אתה רוצה, מטומטם? שלחתי לך ספינה, שלחתי לך מציל, אתה לא לקחת. וזה מה שאנשים לא קולטים. הם כל היום מקבלים סימנים והזדמנויות ודברים, והם עסוקים באלוהים תציל אותי, אלוהים תציל אותי, והם לא רואים את זה, ואז הם טובים, והם מתפלים. לפתוח את העיניים ולהחליט, אני משנה את הגורל שלי. אני מחליט מה יהיה. ואי אפשר, כאילו, כשאתה ממוקד, תקשיב, לפעמים יש לי תגובות, אתה יודע, מגיבים לי או בטיקטוק או באינסטגרם, תגובות שליליות כזה, ובן אדם משקיע, דופק למגילה, ותשמע, אתה פה, אתה חרדתן, אתה זה, אתה קורא את זה, אתה אומר, וואלה, יש לו פוטנציאל להיות קופירייטר. לך תעשה עם זה משהו, מה אתה מגיב לי תגובות? לך תהיה קופירייטר. הוא דופק לך שם משפטים, פאנצ'ים, אתה אומר, בונה, הוא יכול לכתוב סטנדאפ הבן אדם הזה. איך הוא ניסח את ה... כן, מה אתה מבזבז את הזמן על להגיב לי בטיקטוק? לך תעשה עם החיים שלך משהו, זה מה שאני אומר. מרוב שהוא עסוק בלהגיב לי בטיקטוק, לך תעשה סטנדאפ, תהיה קופירייטר, תרשום פאנצ'ים לרון נשר, תעשה משהו עם ה... יש לך משהו טוב. כן, יש לך איזה מיומנות, אתה משקיע אותה בלא צירה. כן, זה מה שאנשים פספסים. בדיוק. עכשיו בוא נשאל אותך שאלה מעניינת. אם היו מחזירים אותך לעבר, לגיל 10-11, והיה לך הזדמנות אחת ללחוש לעצמך משהו באוזן ממי שאתה היום, מהאדם שאתה היום, ללחוש משהו אחד לעצמך בגיל 10-11, מה היית אומר לעצמך שם? כל טוב, תמשיך. וואו. תשמע, זו תשובה מעניינת כי שמעתי אותה כבר. כן. מאוד מישהו הגיע להישגים. שראיינתי, הכל טוב, תמשיך. תמשיך. היית מאחל את זה לעצמך היום? זה יקרה. כל הזמן, כל הזמן. דיברנו על זה גם בחוץ, על העניין של הצמיחה, ואי אפשר לעצור. כל הזמן תמשיך, תמשיך. זה גם כן, אנשים, אתה יודע, מתחילים איזה פרויקט, או מתחילים איזה עסק, או איזה משהו, ואז יש איזה משבר, קורה איזה משהו, או נגיד קורונה שהיה, ופורשים מבטרים. למה? תמשיך. מתישהו זה יגיע, מתישהו זה יתפוצץ, זה כל הקטע. אני גם כן, שהתחלתי, הנה, מקודם דיברנו, זה הייתה כאילו, הרגשת כאילו אני כמה שנים באינסטגרם, אני כולה שנה וחצי, זה מרגיש כאילו זה הרבה יותר. חצי שנה, אני מעלה סרטונים, מעלה תכנים, כל שבוע 3-4, ומשקיע, וצלם, ועורך, והכל, חצי שנה עד שבא לי ליד. חצי שנה. אז לכל אלה שמבטרים אחרי שבועיים שהם מעלים... בדיוק, אנשים מעלים סרטונים,
איזה חודש, חודשיים, דופקים כמה בוסטים, שמים 50 שקל מאומן, ובטוחים עכשיו ישנו פה עולמות, ולא מגיע להם כלום, ומתבאסים, ופורשים, ומחליפים מקצוע, ייעוץ, שטיחות, לא משנה מה. חצי שנה שבא לי ליד, והוא בא לי באלף וקצת עוקבים. לקח לי להגיע לאלף עוקבים איזה חצי שנה, האלף הראשונים היה הכי קשה, התחלתי ממש פרופיל מ-0, חדש לגמרי, מ-0 ל-1,000 איזה חצי שנה, ואז בא לי ליד באלף וקצת. שתבין, כמה אנשים בזמן הזה, אתה יודע, פרשו, אני יודע כי הייתי מדבר עם הרבה כאלה, אתה יודע איך שהייתי מתחיל, והיה לי 100-200 עוקבים, ואתה יודע, אנשים באים, מגיבים לך כזה מלמעלה, שיש להם 1,000-2,000 עוקבים, אחי, תעשה ככה, תעשה זה, תעשה יותר סטורים, יותר זה, שאלות תשובות, חרזות, זה, באים, נדים לך טיפים, אני כבר עברתי אותם בסיבוב, והם או שהם עדיין תקועים על ה-1,000-2,000, או שהם כבר פרשו והחליפו מקצוע. התמדה. ראש בקיר, בבון. זה מה שעושים, זה מה שמביא תוצאות. אז הכל טוב, תמשיך. בלי הפסקה. כן, מתישהו זה יתפס, כי גם כל האלה בדרך יפרשו, זה מה שאני אומר, בגלל זה למעלה יש הרבה מקום. וזה עשית בתקופה שהיית לך בנוסף את המוקד שלך, שהוא הכניס לך כסף, ובזמן הזה עבדת על להצמיח את האינסטגרם. המוקד הוא היה פיזית עם משרדים בהרצליה, פיתוח עד הקורונה, ואז בקורונה עם כל הסגרים וכל זה עברנו לפרילנסרים מהבית. וזה מה שפינה לי את הזמן לאינסטגרם, כי לפני זה הייתי תקוע כל יום במוקד עד 7-8-9, ולא היה לי זמן לזה. מעניין. כן. אז הקורונה אפילו הייתה עבורך... עשתה לי חסד. איזו הזדמנות? אני תמיד, אפרופו מה שדיברנו, האם לקח את זה לכיוון של הזדמנות, או לכיוון של הרבה בחור, אין מענקים, מדינה דפקה אותנו, יוקר מחיה, חרת בארת, מי שידע למנף את זה, ווולט וכל הזה, שפתאום מסעדות התחילו לעבוד עם שליחויות שלפני זה לא היה להם. הם עשו הרבה יותר כסף מהשליחויות. שוב, השאלה איך אתה ממנף את זה, היו עסקים שמנפו את הקורונה ועשו יותר כסף, והיו עסקים שברחו על המענקים, נו, אתה מבין? ואני זה דווקא גם עשה לי חסד, כי זה פינה לי את הזמן לאינסטגרם, עוד מה מוקד, תחשוב, בדיוק התחיל כל העידן מנטורים ב-2018-19, ואז גם היו לי נציגים שהולכים לכל ההרצאות של כל האלה. ואז אתה יודע, הם חוזרים, שיחת בוקר עם אלכס בבוקר, ואז אומרים לי, תקשיב, למה אתה לא עושה את זה? אתה חייב להיכנס, לעשות סרטונים. חבר'ה, לא עכשיו, אני תקוע במוקד, אין לי זמן, אין לי זמן. ואז פתאום באה קורונה, בום, כך, הנה, קיבלת זמן, כך, הזדמנות, תתחיל לעשות אינסטגרם. ואז התחלתי. איזה יופי שהפכת את זה דווקא לכיוון הזה, שלקחת את זה לשם. ומן הסתם, גם אנחנו זה פגע לנו במחזורים, ועשינו פחות כסף, ברור, אבל ממשיכים, לא בוכים, כל טוב, תמשיך. בדיוק, גם יש משבר או אתגר כן. כלשהו, ממשיכים, ממשיכים לתת בראש. כן. גם שלא כיף. כן. יפה מאוד. בוא נשאל עוד שאלה מעניינת. אם עכשיו היית צריך לבחור, אין ברירה, היית צריך לבחור עכשיו תחום אחר שהוא לא המחירות, מה היית עושה? כדורגל, זה היה חלום. כדורגל? כדורגלן, זה כן. היה חלום. אפרופו, לא הצלחתי בכדורגל בגלל שלא היה לי אופי והייתי קורבן. כאילו, מבחינת כישרון הפוטנציאל היה לי, ותמיד דיברו עליי וסימנו אותי, אתה יודע, כפוטנציאל העתיד לבוגרים, אבל תמיד הייתי בזה של הקורבן של, אין, השופט הזה לא אוהב, אין, המאמן הזה לא אוהב אותי, אין, השחקנים לא מוסרים לי, אין, הדשא עקום, אין, יש גשם, לא, היום חם מדי ולחות. כל פעם הייתי מזיין לעצמי את המוח, הייתי נזכר בזה והייתי אוכל כאפות עם עצמי. אמרתי, בונה, אם היה לי את האופי של היום, בכדורגל הייתי שחקן, כי מבחינת כישרון פוטנציאל היה לי. אבל פה, במיינדסט, במנטליות, הייתי בכיין וקורבן וזיין מוח וכל הזמן... וואו, זה ממש מעניין מה שאתה אומר. אתה אומר, יכול להיות, אם היית מקבל את האופי שלך, שאתה מבין שאתה צריך להיות אחראי לחיים שלך, ואתה זה שמוביל את הספינה, מה שנקרא, יכול להיות שאם היית מקבל את זה שם בתור ילד, היום היית במקום אחר. כדורגן כנראה, אבל יכול להיות שזה כל התהליך ומסע חיים שהייתי צריך לעבור לא, בשביל להגיע לאן שהגעתי. ברור, בוא נדבר בפן כן. הרוחני, כנראה שהייעוד כן. שלך זה רק שהגעת ברגע הזה להיות כן. האדם שאתה היום. כן. אבל זה מעניין מה שאתה אומר. זאת אומרת, אתה אומר... רואים את זה גם הרבה בכדורגל, יש תמיד חבר'ה כישרונות פוטנציאליים שמסומנים מגיל קטן, והם לא מצליחים, ודווקא אלה פתאום שהם היו השחקני ספסל שלהם, שבמרכאות ניקו להם את הנעליים, פתאום הם פורצים ונעים שחקנים. תמיד יש הרבה דוגמאות כאלה בכדורגל, כי כאילו אתה צריך אופי, ויש הרבה כישרונות ושמות שאתה אומר, בוא נזה, יכול להיות... הכי טוב בעולם, אבל אין לו אופי. זה אין לו אופי להצליח. אומרים עליו אין לו אופי. הוא נופל באמונה עצמית, באחריות. כי הוא עכשיו פתאום נתן איזה פס לא טוב, אין, היום לא הולך לי, אין לי מזל. אין, הגרביים, לא הנעליים, חבל, קניתי את הנעליים, הייתי צריך לקנות נייק, לא אדידס. אתה מבין? סתם כל מיני שטויות כאלה, הוא אוכל לעצמו את הראש, בוא נבוא, הוא שחקן. מעניין, כן, זה בסוף הכל נופל על אחריות. אין, זה לקחת את זה ולהגיד, לא משנה מה. זה המצב, אם זה מתמודדים, זה מה יש. ותמיד מגיעים דברים. כן. זה הדבר החשוב שצריך להבין, שתמיד יבואו בעיות, תמיד יבואו אתגרים, ועדיין צריך להמשיך, ולהתאים את עצמך כל הזמן. באמת, זה הדבר העיקרי. כן, אנשים חושבים, כאילו כשאתה מגיע לפסגה להצלחה במרכאות, זהו.
התנחת, שם נגמר. לא, זה ממש לא, דווקא שם יותר קשה. יותר, לא סתם יש, יש את המשפט שאומר, יותר קשה להישאר למעלה מאשר להגיע למעלה. דווקא כשאתה כביכול אין לך מה להפסיד, ואין לך את ההכרה או את החשיפה או את העוקבים או את התדמית או את הציפיות או את הלחצים, יותר קל. מה, אין לך מה להפסיד. הרבה יותר קל לעלות למעלה, אבל פתאום כשאתה למעלה, פתאום כבר יש לחץ, יש ציפיות, כי אתה צריך לשחזר. כי אם כבר עשית סולד אוט אחד, אתה לא יכול לעשות פדיחות, אתה חייב עוד סולד אוט. אז אתה חייב לשחזר, אז פתאום זה יותר מלחיץ, יותר קשה. אפשר ליפול עכשיו. כן, כי עכשיו יש לך מה להפסיד. כולם עכשיו על אלכס, בוא נראה איך יהיה האירוע הזה. כן, תבין, אירוע ראשון, אין לך מה להפסיד. יאללה, הצליח, הצליח, לא הצליח, לא הצליח. פתאום אירוע שני, שלישי, רביעי, חמישי. אתה לא יכול, כי יש לך מה להפסיד, יש לך כבר שם, יש לך מוניטין, יש לך תדמית. אוי ואבוי לא יהיה סולד אאוט. וואלה, זה מעניין, זה, זה גם לא נגמר. בדיוק. המסר החשוב שאמרת פה זה, חבר'ה, זה לא שעכשיו הצלחת והגעת לחלום שאתה כל כך מייחל לו הרגע, הגעת אליו, אתה כבר חי אותו, ופתאום אתה על זירי הדפנה, בכיף שלך, זה, זה, זה עדיין אצלך. צריך עכשיו, הנה, אלכס, אלכס שם, והוא משתף. הוא אומר לכם, זה עדיין עכשיו יש את הציפיות שהאירוע הבא יהיה באותה רמה, ואפילו יותר. כן. וכנראה באירוע הבא גדול יותר, זה עדיין המסע הזה. כן. וזה לתחזק את החלום, ולהמשיך גם לפתח את החלומות האחרים, כי זה לא נגמר בחלום אחד, לכולם יש כמה חלומות. אז כאילו מראש אנשים צריכים להבין שזה מסע לכל החיים, זה לא נגמר. החיים הם מסע, זה זהו, כאילו... זהו, זה לא נגמר, הם חושבים, אני אעשה איזה שנה, שנתיים, ייתן איזה מכה, יעשה איזה עסק, ואז חופש כלכלי, זה לא קורה. הצורת השתכלות, סליחה... צום הסרט וכל המוכר חלומות למיניהם שעושים לכם באינסטגרם, די. בוא, תפסיקו להאמין. עוד רגע תהיה בחופש כלכלי, תוכל לעשות מה שאתה רוצה, לטוס כל הזמן להוואי. להאמין לחרטות האלה, זה לא קורה, די. אתה יודע, ראיתי גם... אפרופו, המוכרי חלומות האלה, הם מתחזקים כל היום את האינסטגרם, הם כל היום דופקים לכם סטורים, ודפי נחיתה, ושיווק, מה, זה לא עבודה, זה עבודה. למה הוא לא יושב עכשיו בבית על יאכטה או עם איזה קוקוס? למה הוא כל היום זן לכם את המוח באינסטגרם? זה עבודה. הוא צריך עוד לתזרים, הוא צריך עוד להגיע לדבר הבא שהוא רוצה. כי אם הוא לא יעשה את זה, אז אתם לא תקנו ממנו. הוא לא יגיע לחופש כלכלי שהוא מבטיח לכם. כן, שהוא עושה עליכם חופש כלכלי. כן, מהם בסוף. כן. זה הזכיר לי, זה הרצאה של דן אריאלי, מאוד מעניינת, שהוא אומר, אנשים, אם תשאל אותם מה זה אושר, אז הם יגידו לך, מה, תן לי עכשיו לשבת עם מוחיטו על החוף, להירגע כל היום, זה החלום שלי, זה יעשה אותי מאושר. ואז אתה אומר לו, סבבה, בוא אני אשים אותך שמה, אבל חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, חמש שנים, זהו, אתה כל הזמן תהיה באי הזה עם המוחיטו. מתי שוב בן אדם יגיד לך, זה כבר לסבול. כן. איפה המשמעות, איפה קצת עשייה, תן לי לעבוד, תן לי לראות התקדמות, כאילו. כן. התמונה הזאת של האושר, הם לא יודעים להבדיל בין אושר רגעי לאושר לטווח הארוך. וזה מה שמעניין, כאילו אומרים, תן לי את זה עכשיו, אבל הם לא מבינים שזה מלא להם את הצורך לרגע, ואם תיתן להם את זה כל הזמן לכל החיים, את החופש הזה, מתי שהם ירצו את המשמעות, ואז הוא מדבר על מחקר שהוא עשה, שאנשים, אם רוצים לבנות עושר לטווח ארוך, זה דווקא לעשות, להשפיע על אנשים לטובה, לעשות דברים משמעותיים, וזה מה שממלא יותר מאשר המוחיטו על החוף, שייתן לך את העושר הרגעי הזה. אז באמת להסתכל מה זה עושר רגעי, לעומת עושר לטווח ארוך. אתם לא, אני, זה מה שאני מאמין בו. אני לא רוצה, באמת, אני אומר לך את זה אחרי אמיתי שש, אני לא רוצה עכשיו חופש כלכלי שאני לא אצטרך לעשות כלום. כן. אתה ישר, אתה תגיד לך, טוב, תן לי אבל לעשות משהו. כאילו, אני, זה נחמד, שבוע, שבועיים, אבל אחרי זה אני רואה... זה כמו טיול אחרי צבא גדול שעושים פתאום, לא משנה, דרום אמריקה או מזרח, חצי שנה, שנה, וכל מי שעשה טיול יכול להזדהות עכשיו עם מה שאני אומר. עובר לך, אוקיי, חודש, חודשיים, ארבע, חצי שנה, אוקיי, כמה אפשר כבר? בא לי לחזור, בא לי לעבוד, בא לי לעשות משהו. להתקדם, תמיד יש את הרגע הזה בטיול של, יאללה, מתי חוזרים? בא לי, אין, עכשיו אני, יש לי אנרגיות, בא לי לעשות משהו, בא לי לפתוח, בא לי ללמוד, בא לי לא יודע. זה בדיוק זה, אי אפשר. אז בדיוק, זה על לאזן, זה על למצוא את זה שאתה בעשייה, עובד עם המשמעות שלך, לעבר החלומות שלך, וגם חופשה פה ושם, ואז למצוא את האיזון הזה, זה לדעתי... כמו שגם דיברנו מקודם על הניהול האנרגיה ברמה היומיומית, גם כן, לא להגיע כל הזמן לשחיקה ואובר. תעשו את ההפסקות מדי פעם, שעה, שעה וחצי, לך רגע תשתה קפה, לך תשב עם חבר, תשב עם חברה, תצא רגע לארוחת צהריים, לא משנה, תעשה מדיטציה, תשמע מוזיקה. אני במוקד הייתי עושה להם הרבה באמצע היום כזה הפסקות, פתאום הייתי רואה שזה ירידה משהו, לא בכוח, עוצרים, שם לכולם פתאום מוזיקה, עושים איזה זום בריקודים, פתאום מעלה אותם לגג למעלה למרפסת, יושבים, נושבים אוויר, רואים את הים. להחליף אנרגיה. כן, עושים איזה משהו, פתאום שקיבות צמיחה, פתאום שם להם איזה סשן, דמיון מודרך או מדיטציה כזה, כל הזמן מגוונים, עושים משהו.
או שפתאום אחד, אני אומר לו, לך דבר עם חברה שלך, כי אני יודע שחברה שלו מרימה לו כל הזמן את המצב רוח, את האנרגיות, אז אתה, לך דבר איתה. כאילו, כל אחד, אז לא להתקע ולהיות בבונים, כאילו. יש חוקים, חמש עד חמש. עד הלילה לעבוד, רק זה עובד. זה לא, ממש לא ככה. עכשיו, אני אחישות לך עוד שאלה. אבל רק אם היא מעניינת. עוד תכף נראה. היא מעניינת, אני רק בא להגיד ש... אני כבר יכול לחזות מה תענה עליה, אבל עדיין בוא נשמע את התשובה שלך. לדעתך, הרשתות החברתיות, זה שכולם מראים שם רק את הטוב והכל, וכל הפומו, כל מיני דברים שנוצרו מזה. בוא נסתכל רגע רק על הרשתות החברתיות. האם אתה חושב שזה משהו טוב או רע שקרה לאנושות? כי יש הרבה אנשים שאומרים דעות של זה מוסיף הרבה לחץ ופייק. תלוי אם אתה צרכן או עסק. זה ההבדל. אם אתה עסק, זה מעולה. זה מדהים, וזה מעלה, וזה טוב, וזה מגדיל מחזורים ומספרים, וכל עסק חשיפה, מותג, מיליון יתרונות, אין פה מה להגיד. אבל אם אתה צרכן, נדפקת. כן, זה בדיוק זה, והנחתי שזה צורת המחשבה שלך, שאתה רואה בזה כלי טוב. נכון. ידעתי שלא תגיד לי עכשיו, זה משהו שהרסת האנושות עכשיו וכולנו נגררים. זה איך אתה מנצל את זה. נכון. איך אתה בתקופה הזאת, כי זה הכלים. נכון. זה הכלים שיש עכשיו. זה החוקים, זה המשחק, תתמודד את זה מהש, כי יש הרבה כאילו שהם אנשים של פעם כזה, והם כאילו עושים לך דווקא, וכאילו אני לא אכנס לרשתות. בדיוק, אנשים של פעם. למי אתה עושה דווקא? אתה עושה דווקא לעצמך. כן. אתה לא מרוויח יותר כסף, אתה לא מגדיל מחזורים, כי אני לא מאמין, אני לא זה. אין בעיה, אבל אתה עושה דווקא לעצמך. אבל זה, אנחנו ב-2022. זה העידן, זה הקלפים, זה החוקים, זה המשחק. אתה בוחר לשחק, או שאתה בוחר לעשות דווקא לעצמך. לעצמך, זה הנקודה. בדיוק. בדיוק, זה פוגע רק בו בסוף. כן. אני גם, הרבה פעמים, יש לי מתאמנים שמגיעים, לפעמים מבוגרים יותר, שנות ה-40, 35 אפילו, הם עדיין, הם לא היו בעידן הזה שלנו, של המדיה, שכל הזמן לעלות סטורים. כן. והם אומרים לי, לא, אני רוצה להביא את הקהל בדרכים שלי. אני מאמין שאני אשכנע אותם באחד על אחד, כל הזמן פנים מול פנים. אבל אני אומר לו, הוא למד אצלי להיות מרצה. עכשיו צריך קהל. אין מה לעשות, כן. אתה לא תרצה מול אנשים, אנשים לא באים אליך סתם, אתה צריך לבוא כן. ולהביא אותם, צריך לשכנע אותם ברשתות, צריך למצוא איזה דרך שהם יגיעו אליך. אז אני אומר לו, אני מסכים איתך, יודע מה? אל תלך על המדיה. אבל תראה לי דרך, תראה לי תוכנית שאתה הולך להביא אנשים, ואין להם. נכון. סבבה, תלך לכמה מקומות לדבר איתם, אבל כמה אתה יכול כל היום לתזז בין מקומות, ולפעמים ידחו אותך ולפעמים לא, זה עדיין לא יודע מה, יותר מצחיק מזה, גם אם הוא יעשה את זה, בצורך העניין, ואני אעשה את זה שאני כבר מוכר ברשתות, יותר סיכוי שיקחו אותי. זאת אומרת, אם נגיד סתם, אני עכשיו יפנה לאיזה חברת ביטוח, והוא יפנה לחברת ביטוח, ואני מוכר, את מי הם יקחו? את מי הם יגידו שהם מביאים לעובדים? את אלכס או את ההוא הלא מוכר? בטח, אם אתה צרוף בתודעה של אנשים כאיש מכירות, בגלל ששובה... כאילו, אתה מלכתחילה שם את עצמך בעמדת נחיתות. למה? אתה עושה לעצמך חיים יותר קשים. למה? ובדיוק, וזה גם עניין של להתאים את עצמנו לתקופה. אתה יכול להתנגד לזה שאתה לא רוצה לשחק בכללי המשחק. כן. אבל יהיה לך יותר קשה לשחק. נכון. וזה בדיוק מי שכל מי ש... אתה שם לעצמך מקלות בגלגלים, אין בעיה, אפשר להצליח. לא אומר שלא, אבל יהיה יותר קשה, יותר מתיש, יותר שוחק. לתקוף בכל הקלפים שיש, כן. בכל הדרכים שיש לעשות את זה. אני אפרופו, אמרתי לך, פתחתי אינסטגרם הרי מ-0, לפני זה לא היה, לא הייתי קיים. לא, אם אתה נכנס לפרופיל פייסבוק שלי, זה כמו פרופיל של איזה מישהו מ-2011, איזה אנס כזה שיש איזה תמונה וחצי, לא יותר מדי, באמת, לא הייתי פעיל. אתה חושב שבתקופת המוקד לא היה לי בכלל אינסטגרם, לא, רק פתחתי אינסטגרם נטו בשביל הדבר הזה בטיקטוק. בטיקטוק אני עוקב אחרי 0 אנשים, כי אני לא צרכן, אני לא נכנס לטיקטוק בשביל לראות, רק את אנדרו טייט, אני רואה כי הוא קופץ כל היום שם בזה. ובאינסטגרם גם, אני, כל הזמן שואלים אותי, אני עוקב אחרי קצת אנשים, 80, אני כל הזמן מקצץ, אני רוצה להוריד. אני לא בא לצרוך, לא מעניין אותי. אני כל הזמן רוצה להוריד, כי אני משתמש בזה כפלטפורמה למינוף העסקי והמותג שלי, לא מעניינתי לצרוך תכנים. בטח, גם אני כל הזמן עושה unfollow לסטורי של כל מיני אנשים. כן, לא רוצה לראות אותם, עזוב אותי. כי בסוף אתה נשאב לזה, אתה נשאב לזה, זה שואב אותך, ישבו שם אנשים מאוד חכמים ואמרו, איך נגרום לבני אדם כל הזמן להידבק לפלטפורמה שלנו, ושזה ישחרר להם דופמין, ואני אהיה דבוק פה למסך. כן, אז אני מראש מונע את זה. אני תמיד אומר, מה הדרך הכי טובה למנוע משמן לאכול שוקולד? לא לקנות אותו. כל עוד אתה קונה אותו והוא במקרר, כל פעם שתעבור ותסתכל במקרר, ייתן לך מבט. עכשיו, לא מתי שאתה טיפול ותאכל את השוקולד. אל תקנה מלכתחילה את השוקולד. כן, להרחיק את הפיתוי. כן. בדיוק. שאלה שאני רוצה שתשקיע עליה קצת מחשבה לעומק לפני שאתה עונה. לא לענות בשלוף. אחי אמיתי, למה אתה חושב שאתה הצלחת על פני אנשי מכירות אחרים? הרי יש עוד אנשים שממדגים את עצמם ככה, מוכרים את עצמם ככה. למה דווקא אתה הגעת להרצאות כאלה גדולות והם לא הגיעו? אמיתי.
כי אני תכלס. מה הכוונה? אם אתה תראה את כל החבר'ה האחרים שאתה מדבר עליהם, ותראה תכנים שלהם או תראה תכנים שלי, הם כולם מדברים אותו דבר, זאת אומרת, אתה תראה תכנים שלו, זה נשמע לך כמו הדרכת ביטוח, או הדרכה באיזה חברת תקשורת ב-SOT, כאילו, הם כולם מדברים, לא בעומקים של המחירות כמו שאני מדבר, הם לא, אני כל הזמן מדבר על פסיכולוגיה, על אנשים, על מוח, על מיינדסט, זאת אומרת, איך אמרתי לך, אני רואה את זה כרופא, הם לא רואים את זה כרופא, הם רואים את זה כמחירה. הם רואים את זה ממש פלט, הם רואים את זה כאילו מאוד פשוט כזה. מחירה, עכשיו בן אדם אמר לך, ממש הם באים עם תבניות, בן אדם אמר לך, יקר לי, תגיד לו, 1, 2, 3. אצלי זה לא תבניות, אצלי אני מגיב בהתאם, זאת אומרת, לסיטואציה של הבן אדם ומה שזה. כי יש לי מלא סרטונים על זה, שבן אדם אומר לי, יקר לי, ואני נכנס אותו לפירוט אשראי, אני רואה הוא מוציא 1,000 שקל בחודש של טינדר. אני אומר, תגיד, אתה מסתלבט עליי? אני לא אגיד לו את כל המשפטים המפגרים האלה, תשמע, גם לי יקר, גם אני נוהג לקבל החלטות לפני זה, והתייעץ בלה בלה בלה, יחד עם זאת, חשוב לציין שתעלה לו את התועלות ואת הערך. מדברים איתך חרטות באוויר. אחי, אתה מוציא 1,000 שקל בחודש של טינדר, איך אתה אומר, יקר, אתה לא מתבייש? עם עצמך, אתה לא מתבייש? בוא, אמיתי, עם יד על הלב. זה מה שאני אומר לבן אדם. אתה מבין, אני שם לו מראה מול הפנים, מאמין אותו. תכלס, אחי, אתה אמרת לי 1, 2, 3, ואתה מבזבז על טינדר 1,000 שקל. אז מה אתה רוצה לעשות? תגיד לי אתה. אתה מבין? ואז איך הוא יגיד לי, יקר לי? אין יקר לי, נטרלתי את היקר לי. אז שוב, כל דבר אני מגיב בהתאם לסיטואציה, אני לא בא עם איזה תבנית של גם אני... אז אתה אומר שבעצם זה שאתה פחות לוגי בסרטונים שלך ועובד במשוואות של אמר ככה אז ככה, ואתה יותר, בוא נקרא לזה, עובד בפן של המיינדסט? אני גם חושב שאני בא מהשטח, זאת אומרת, אני באתי מהמוקד, זאת אומרת, אני גם הייתי נציג וגם מוקד משלי, כל האלה אין להם מוקד משלהם. לא מבין את הקטע הזה. והכל אצלי זה דוגמאות מהשטח, זאת אומרת דברים שאני, אתה יודע, המוקד שלי זה היה כמו טירונות, כאילו כל הזמן הייתי מתאמן עליהם ומנסה עליהם דברים. נגיד, הם מדברים הרבה דברים שהם תיאוריות שהם לא עובדות בפועל, כי הייתי מנסה אותם. כל מיני ספרים, אם זה, לא משנה, ספרים של... סל מי דיספן. של בסוף יצא לך ארנב, או כל מיני דן אריאלי אמרת נגיד. זה דברים שיש שם הרבה תיאוריות שהייתי מנסה אותם על הקו, גם כנציג אני וגם עם הנציגים שלי, והייתי רואה שזה לא עובד. זה לא עובד. זה עובד ברמת התוכן, ברמת הספר, ברמת הלמכוח התוכן וספר. אבל זה לא עובד בקו. ואז אתה מנסה משהו אחר, ואתה רואה מה עובד. ואז אתה רואה שזה עובד, אתה מעביר את זה לנציגים, אתה רואה שזה גם עובד להם. אז מה? אולי אני מטומטם, לא יודע. הם כאילו הולכים לפי כל התיאוריות וכל הספרים וכל הדברים האלה שהם למדים, אבל זה לא... יש הרבה דברים שהם לא עובדים. אז מה אתה אומר שהפך אותך לזה שהצלחת להשיג הרבה אנשים ברשת וקהילה? הסרטונים? מה התוכן שאתה מעביר שם? שאני בא, למה אני אומר כאילו מה התכלס מהשטח? כי כשאני עשיתי את הסרטונים, לא משנה אם זה סרטונים מהמוקד או מההדרכה, מההרצאה שאני מעביר לזה, ומישהו רואה אותו, ואני מקבל הרבה הודעות כאלה, והוא רואה את הסרטון, נגיד את הדקה, ופתאום מנסה את הטכניקה הזאת, את השאלה הזאת, או מה שנאמר בסרטון, שהולך לו דבר, זה עבד. אני לא חושב שאלה מקבלים הודעות כאלה, כי הם מדברים את מה שכולם. אז אתה אומר... אז בן אדם אומר לי, בוא נה, זה עבד. רגע, מה עוד יש לו? אולי נבוא להרצאה, אולי נבוא לזה. בוא נה, הוא מנסה עוד סרטון. בוא נה, זה עובד? בוא נה, 3-4 סרטונים זה עובד? בוא נה, בן אדם גאון? אז אתה אומר שנתת תוכן אמיתי שעובד על סמך הניסיון האישי שלך. כן. זה מה שבעיקר. אז חבר'ה, באמת, אני רואה הרבה אנשים ש... לא חשוב שמות, אבל הרבה אנשים אומרים לאנשים תמכור משהו, רק תמכור משהו, לא משנה, גם אם אין לך את הניסיון בדבר הזה, רק תמכור ולאט לאט אתה תמצא את עצמך. ואתה אומר שמה שעוזר לך דווקא להיות יותר מחובר לקהל שלך, זה שאתה קודם עברת את זה בעצמך, בעצם מנטור. אני הייתי נציג, לא יודע כמה בכלל רובם היו נציגים, לא יודע אם בכלל. יכול להיות שהם סתם נהיו מנטורים כמו יוצאים עסקים בלי עסק. אז אני הייתי נציג. אחר כך היה לי מוקד משלי, זאת אומרת, הייתי בעל מוקד ובעל נציגים וניהלתי וטיפלתי וראיתי גם מה קורה, עזוב אותי, בסדר, זה עבד על אלכס, אבל זה עובד גם על נציגים. הם, אין להם מוקד, אין להם נציגים, גם כן יועצים עסקיים בלי עסק, אני לא מבין את הקטע הזה. אז תמיד, אני כל הזמן באתי מדברים שהייתי מנסה ורואה מה עובד, מה לא, מה עובד, מה לא. והם כאילו באים עם איזה תבנית כזאת שהם קראו באיזה ספר או למדו באיזה קורס מחירות אחר, והם פשוט באים כאילו מדקלמים. זה כמו ששוב, אנחנו בעידן המנטורים היום, ולא משנה באיזה תחום, לאו דווקא מחירות או התפתחות אישית או מאמני כושר, אתה רואה, כשבן אדם הוא כאילו מדקלם לך משפטים של איזה ספר שהוא קרא הבוקר, כאילו הוא קרא הבוקר איזה ספר ועשה סרטון על זה. אתה רואה שהוא מדקלם דברים כאילו סיסמאות. הוא לא חווה את זה בשטח. לבין כשאתה רואה שבן אדם מדבר על דברים שהוא חווה, שהוא עבר מניסיון, מרגישים את ההבדל. וזה בדיוק ההגדרה של מנטור. שנייה, כמה שנים לקח לך
מזה שהתחלת לפתוח את העסק שלך בתור מוקד מחירות עד היום? גיל 24 פתחתי את המוקד, היום אני 28, 4 שנים. 4 שנים. ואנשים לא רואים את השנתיים וחצי לפני שהתחלת לשווק את עצמך. כן. הם לא רואים שקודם כל אתה הוכחת שאתה מצליח בתחום הזה עבורך. כן. ועבור זה שהעסקת תוצאות לאנשים אחרים. בדיוק. הקמת מוקד, צברת ניסיון, ביטחון, אתה שוחה בתחום, אתה רואה מה, יודע מה עובד היום ומה לא. כן. ורק אחרי זה התחלת לשווק. הם אומרים, מכרתי לשתיים, נתחיל לשווק. כן. ויש פה חלק שלא רואים אותו. כן. וזו ההוכחה שאתה יודע שזה עובד. כן, זה קטע. ומה לדעתך? גם אני כנציג הוכחתי, זאת אומרת שזה עובד, כי הרווחתי סכומים של 20-30, ומבחינתי נציג מחירות שלא מרוויח 20-30, שבחיים לא יהיה מנטור למחירות, בסדר? כי בכל תחום, בכל מוקד, אתה תמיד תראה שהטובים עושים את ה-20-30. אם אתה לא בטובים, שזה בודדים, 2-3 במוקד, אז אתה בחיים לא תהיה מנטור למחירות, זה דבר ראשון. אחר כך עשיתי את זה, כמו שאמרת, על המוקד שלי, וגם אני זוכר שתוך כדי גם, שדיברנו מקודם, ואנשים היו אומרים, "אלכס, מתי אתה מתחיל לעשות סרטונים, תכנים וזה?" רגע, קודם כל, אני רוצה לבוא עם תוצאות, אני רוצה לבוא עם קבלות, אני רוצה לבוא עם מוקד, נציגים, שבאתי, לקחתי, הדרכתי, הכשרתי מאפס, פתאום מרוויחו גם סכומים מטורפים. ואחר כך התחלתי עם האינסטגרם, ונגיד ליוויים, או אחד על אחד, אחר כך, כאילו, רק בסוף עשיתי את זה על אנשים אחרים. מה הם עושים? הם כאילו מתחילים הפוך. אני מנטור, ואני מתחיל ללמד אנשים אחרים. הוא בעצמו לא מחר, והוא בעצמו לא מוקד. בוא תפתח מוקד, תראה שאתה יודע לעשות את זה. כי בוא, למה זה מצחיק אותי שאין להם מוקד, או שלא היה להם? כי מוקד זה העסק הכי רווחי שיש. מוקד זה העסק היחיד שאם אתה פותח, ולא משנה, שמת עליו 100, 200, 300 אלף, לא משנה כמה השקעה, תוך חודשיים, שלוש, ארבע, אתה מחזה את ההשקעה. זה העסק היחיד. עסקים אחרים, אתה מחכה שנים. תלוי מיקום, תלוי שיווק, תלוי מותג, תלוי חרטה ברטה במוקד, כי אתה תלוי נטו ביכולת מכירה שלך. זאת אומרת, אם אתה מוכר יותר טוב, אז ייקח לך חודש, חודשיים, שלוש, לסגור את ה-100, 200 אלף. ואחר כך אתה רווחי. זה העסק הכי טוב שיכול להיות. בגלל זה אני לא מבין את כל אלה שהם מספרים סיפורים על מחירות ולא היה להם מוקד. אחי, אם אתה כזה טוב, פתח מוקד. תביא 5-10 נציגים, תהפוך אותם לקרישים, אתה תעשה מחזורים של מיליונים במקום להתעסק בהדרכות של... עזוב רגע את הבמות, אתה מתמקד בבמות, ואז אתה לא מתפייש או לא מצליח. כן. עזוב את זה רגע, תצליח בתור עצמך, תעשה הצלחה מאוד גדולה ותעזור להרבה אנשים ותגרום להם גם לייצר תוצאות לאנשים במוקד. כן. ורק אחרי זה, שזה לוקח כמה שנים התהליך הזה, רק אחרי זה תתחיל לחשוב בכלל... על כל האינסטגרם וכל הרעש וכל הדברים האלה. כן. והנה, ממה שאתה אומר, זה בעיניך מה שיצר את הקרבה לקהל, שהיום הם מוכנים לבוא להרצאות. נכון, וזה למה אני, שאני שנה וחצי באינסטגרם, ויש אנשים, לא משנה, לא נגיד שמות, שהם 5 שנים, 3 שנים, 7 שנים, והם כאילו בנישה שלי, הם לא יכולים להביא 50 איש לעולם. ביחד גם. אז חבר'ה, זה טיפ מאוד, מאוד חשוב. קודם כל, אתם תצליחו בעצמכם, תוכיחו את זה, אבל לא סתם מכרתי פעמיים. כן. מכרתי שנתיים עם תוצאות יפות מאוד, שאתם יכולים להגיד על עצמכם, אני בין הטובים בארץ, ורק אחרי זה תדברו בכלל על השלב הבא. יש פה דרך שצריך לעבור, כן. ורק ככה היא נבנית בצורה הטובה ומגיעים לתוצאות הכי גדולות. לעבור במקום אמיתי, בלי חרטו, תכלס. בדיוק. היה איזה גם, איזה פודקאסט אחד שהתארחתי, ואז מישהו שאל אותי, כי רשום לי בביו, ברוכים הבאים לעולמו שלי מחירות מספר אחת בישראל. ואז הוא אומר לי, כשעוד הייתי חדש, הייתי כמה חודשים באינסטגרם וזה, מה, איך יש לך את הפרצוף לרשום את זה? אמרתי לו, אחי, אני מספר אחד כבר לפני כמה שנים, פשוט רק עכשיו האינסטגרם יודע. לפני זה לא ידעתם את זה. אתה מבין, כאילו, אני כבר באתי עם קבלות והוכחות ותוצאות וביטחון מהבית. אני לא עכשיו התחלתי זה. כאילו, אתה יודע, אנשים חושבים כאילו, הרגע התחלתי אינסטגרם ומי אני. אני באתי כבר לפני זה עם... מי שמקשיב לזה עכשיו, אתם יכולים להמשיך לנסות לשווק והכל לפני שהצלחתם. תראו שהקהל ירגיש אתכם בסוף. בסוף הקהל יגיד, בונה, הוא לא מבין מה הוא אומר ברגע האמת, או בתשובה כן. שתגיד לו לגבי איזה בעיה שהוא נתקל בה. ורואים את זה, רואים את זה גם בסרטונים, שהבן אדם יודע מה עובד היום. יש לו ניסיון, בדיוק, כן. זה הנקודה. אז שחררו רגע את האולמות והכל, תתחילו את המסע הנכון, האמיתי, הכנה, ובאמת תיתנו ערך אמיתי לאנשים. כן. ובזה ככה אני אסכם את הפודקאסט המעולה שהיה לנו פה, אני באמת נהניתי להריח אותך כך, כאן אלכס, איך היה? היה מעולה, אחלה פודקאסט. יצא מפה באמת דברים מדהימים, אני היה אותנטי, אמיתי, כנה, אני חושב ששיתפנו פה בכל מיני קשיים בדרך להצלחה, איך המסע הזה באמת אמור להיראות, ולא רק הדברים הנוצצים, מה שרואים בחוץ. כן. אז אני מאוד נהניתי,